מה היה עם החופץ חיים והאם רמז? עם אשתו של חופץ חיים. זה לא עם אשתו, זה עם האם רמז. מה היה? האם רמז פעם אחת נפגש עם החופץ חיים, אני חושב ברד, אני חושב. לא. והוא רצה לאכול עם החופץ חיים בשבת. אורח חשוב? האם רמז מגיע לחופץ חיים? לא. אז הוא אמר שהוא מסכים, אבל בתנאי אחד. מי הוא? מה מסכים? אם רמז אמר שהוא מסכים לאכול אותו, אבל רק בתנאי אחד. שהאישה לא תשב שם. חסיד השזח. חסיד השזח. האם רמז לא רצה שאישה... תשב בשולחן איתו ביחד. ממש ככה. אם אתה רוצה, אני ואתה נוכל להביא את המושיח. בסדר, אבל... בלי האישה. החופץ חיים אישר? או, אז הרב אמר, צריך לשאול את האישה. אם היא מסכימה, אם היא תסכים, בבקשה. אם לא, אז אסור לי. מה אמרה אשתו של החופץ חיים? לכבוד האם... היא לא מוותרת סעודה אחת של ליל שבת. לא לאכול עם החופץ חיים. האם רעמת? אני לא מבטרת על החופץ חיים שלי. האם רעמת? האם רעמת, אני לא מבטרת על החופץ חיים שלי. למה, למה? כמו שלמדנו היום ברש"י, יכול להיות גם שכתוב שרוחל זלזלה במשכב הצדיק, לא יזוך סולי קוברים. שהיא מכרה את הדודות. היא רצתה להיגבר ליד החופץ חיים, לזכות להיות איתו למעלה. ורוחל למעשה מכרה? מכרה את הזה להיות עם ינקב, בדודו היא בנה... זה רק נראה את המסורס נפש של רוחל שרצתה ילדים. מסורס נפש. למה? הדודו היא בלילה, לילה הילדים. זה סגולה לילדים הדודויים האלה. המסורס נפש של רוחל בשביל הילדים. בשביל לשלם את המחיר לא להיות ליד ינקב. לא, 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 עיקר... העיקר שיהיה ילדים. איזה יויסף, איזה יויסף, איזה בניומי. בסדר, ילדים? ילדים יותר חשוב מהכל. אתה מזונה מה שעושים... אביר שמע, נימני מייסון הכי כתוב, אני לא יודע... זה אומר לך, זה אומר מה שעושים בשביל הילדים. נו. הכל בשביל הילדים. אז היא לא הייתה לילדים, אבל היה ילדים. מה מרוחל? אפשר לקרוא לה מאמה. כן, כן. מה מרוחל? אם לא, אז לא היו קרוא לה מאמה, היא הייתה נשארה אישה בילדים. ממש ככה.